אבל החסרונות, חיסרון ענקי, הכלל הזה, כפי שאמרתי לכם, הוא בכלל לא מוגדר, מכיוון שקיימים מקרים, ומתברר שרבים מאוד, שהכלל הזה לא מבטיח בחירה, כי אין דבר כזה מנצח קונדורסה. דבר שני, הכלל הזה לא מתחשב לחלוטין בעוצמת העדפות. אנחנו מתחשבים רק בהשוואה בין א' לב', ב' לג', ה' לו' וכן הלאה, אבל שום דבר לא נותן פה ביטוי לעוצמת העדפות, וזה בהחלט יכול להיחשב כחיסרון. והתרומה השלישית של קונדורסה, המכונה פרדוקס הבחירות של קונדורסה, המעגליות של כלל הרוב הפשוט. תארו לעצמכם, זו דוגמה ידועה מאוד, שיש לנו שלושה פרטים ושלוש אפשרויות. האפשרויות הן A, B ו-C. הפרט האחד מעדיף את A על B ואת B על C. השני את B על C ואת C על A. והשלישי את C על A ואת A על B. מה יקרה פה? אם נשתמש ברוב פשוט, אז הראשון מעדיף את A על B, והשלישי גם מעדיף את A על B. לכן A מנצחת את B. באותו אופן, במקרה הזה, שימוש בכלל רוב פשוט יביא לכך ש-B תנצח את C. ועכשיו הייתי מצפה שאם A מנצחת את B ו-B מנצחת את C, ש-A תנצח את C. אבל זה לא קורה. מה שקורה, קורה ש-C מנצחת את A. כי הפרט השני מעדיף את C על A, והפרט השלישי מעדיף את C על A. ולכן נוצרת פה מעגליות שאין ממנה מוצא. זה לא משהו פתולוגי. זה קורה בגלל שעברנו מרמת הפרט לרמת הכלל. אם כשמדובר בפרט בודד, עוד אפשר היה להעלות על הדעת שנדרוש ממנה עקביות במובן שמקיים התכונה הזאת, שבז'רגון המקצועי נקראת טרנזיטיביות, כשמדובר בציבור, למה שנצפה שהתכונה תתקיים? אלא שכלכלנים היו מאוד שמחים אם התכונה הייתה מתקיימת, כי אז הם היו יכולים להמשיך ולהשתמש במתודולוגיה שהיא הפרדיגמה בתחום הכלכלה. אבל זה רק בקיצור נמרץ. זה היה טוב לכלכלנים אם התכונה הייתה מתקיימת, אבל היא לא מתקיימת. ומה התרומה של הרביעי, דולסון, לבחירה הקבוצתית? הוא הציע את עיקרון הפשרה או עיקרון הבחירה, של התקרבות לבחירה על פי קונדורסה. הוא מכיר בחשיבות של רעיון או עיקרון הרוב, והוא גם מבין שיכולה להיות אפשרות שהשימוש בכלל רוב על פי קונדורסה לא מביא לתוצאה, כי לא קיימת מנצחת קונדורסה. ולכן הוא מציע את הרעיון המעניין הבא. הוא מציע כך, אם קיימת אפשרות שמנצחת על פי קונדורסה, תבחר בה, כי היא הכי קרובה להיות מנצחת. היא המנצחת. המרחק בינה לניצחון הוא אפס. היא המנצחת, לכן תבחר בה. אם לא קיימת מנצחת, תבחר באפשרות שהיא הכי קרובה להיות מנצחת. כאשר לוקחים בחשבון את המרחק בין יחסי העדפה. אולי זה קצת מסובך, אז אולי אני אפרט יותר ואחר כך אמחיש את זה על ידי דוגמה. אז כך, פעם שנייה, לפי דעתו של דודשטון, לואיס קארול, רצוי שבאמת ימומש עיקרון הרוב. דהיינו, אם קיימת מנצחת קונדורסה, אין שאלה, צריך לבחור. אבל אם לא קיימת אפשרות שהיא זוכה על פי קונדורסה, עכשיו בא פירוט האלגוריתם שמגדיר את הקרבה להיות מנצחת. במקרה שאין מנצחת קונדורסה, צריך לבחור באפשרות שאנחנו צריכים את המספר הקטן ביותר של שינויים בהעדפות של הפרטים, כדי שהיא תהפך לזוכה. היא לא זוכה, אבל היא הייתה יכולה להיות זוכה. מה המאמץ המינימלי שאני צריך להשקיע כשאני מתחיל לשנות את הדירוגים של הפרטים, כך שהאלטרנטיבה תהפך לזוכה. נבדוק את זה על כל האלטרנטיבות, ונבחר את האפשרות שהמאמץ הנדרש כדי שהיא תהפך לזוכה, הוא הקטן ביותר. ואיך המאמץ נמדד? אני מאפשר שינויים
בין שתי אלטרנטיבות סמוכות בדירוג. דוגמה, הדוגמה נמצאת בטבלה. יש לנו פה 13 פרטים וארבעה אפשרויות. A, B, C, D, האפשרויות ו-13 פרטים, ואתם רואים מול העיניים את הדירוגים של כל 13 הפרטים. במקרה הזה לא צריך לבדוק, אבל אם תבדקו, זה מה שתמצאו, שאם נשתמש בהעדפה חברתית שמבוססת על כלל הרוב הפשוט, אז התוצאה תהיה מעגלית. דהיינו, אין זוכה על פי קונדורסה. מכיוון ש-A תהיה מועדפת בהשוואה ל-B, B עדיפה מ-C, C עדיפה מ-D, אבל D תחזור ותנצח את A כשנשתמש בכלל הרוב הפשוט. כלומר, אין פה אפשרות זוכה על פי קונדורסה. עכשיו, אז צריך להתחיל לעשות שימוש ברעיון של לואיס קארול. אם נבדוק את האפשרויות A, C ו-D, אז יתברר לנו שכדי שהן יהפכו למנצחות, מה שהן לא, צריך לעשות לפחות ארבעה שינויים, להחליף איברים בדירוג של חלק מן הפרטים. במקרה הזה יהיה צריך לעשות ארבעה חילופים כאלה, ואז כל אחת משלושת האפשרויות הללו תהפך למנצחת קונדורסה. לעומת זאת, אפשרות B זקוקה רק לחילוף אחד. אתם רואים את הפרט השישי או החמישי, השישי. אם נחליף אצלו את A שנמצא במקום השלישי עם B שנמצא במקום הרביעי, רק את זה נעשה, מה שיקרה הוא שהאפשרות B תהפוך למנצחת על פי קונדורסה. ולכן מציע דודג'סון שנבחר בה, כי היא הקרובה ביותר לממש את הרעיון שמנחה את קונדורסה. זו הדוגמה, וזה מדגים את העיקרון של הפשרה, הפשרה הכפולה. אפשר לומר שהוא מציע פשרה בין קונדורסה, שימוש בקריטריון שלו, ובורדה. מדוע? מכיוון שמהמדד הזה, לפיו אני מודד קרבה, משתמע שמתחשבים בעוצמת העדפות. ולכן במובן מסוים הוא נמצא בין קונדורסה ובורדה, שהמתח ביניהם הוא ללא נסוע, הוא אומר נעשה פשרה. ותכליס, הפשרה שלו מביאה לבחירה, מה שלא קורה אצל קונדורסה. ותכליס, הפשרה שלו נותנת איזשהו ביטוי לעוצמת העדפות של הפרטים. השאלה הנורמטיבית המרכזית בתחום הזה של הבחירה החברתית היא, אחרי כל הדגמה של שיטות שונות, היא מהי הדרך הנכונה להפוך יחסי העדפה של שבטים ליחס העדפה של כלל ישראל. והתשובה לשאלה הזו יכולה להתבסס על הסכמה, על התכונות הרצויות של כלל המעבר מהעדפות הפרטים להעדפה החברתית. יכול להיות שאם נסכים על התכונות, מזוהה בצורה יחידה כלל האגרגציה, כלל המעבר, הכלל שמצרף את העדפות הפרטים והופך אותם להעדפת הציבור. אבל יכול להיות שלא, יכול להיות שאין שום כלל שמקיים את התכונות הרצויות, ויכול להיות שיש הרבה כללים שמקיימים את התכונות הרצויות. במקרה האחרון זה לא תענוג גדול, כי לא גמרנו את הסיפור, אבל לפחות אנחנו לא במצוקה נוראית. במצב הראשון המצב הוא מצוין. המצב הזה נקרא, הצלחנו לעשות אקסיומטיזציה של כלל האגרגציה. אבל המקרה השני הוא המקרה של אין שום דרך לוגית לקיים סימולטנית את כל התכונות שהציבור מסכים עליהן, נניח, שהן רצויות. וזה בדיוק מה שמצא קנט אירו, וזה המשפט של אירו מ-51. התכונות שלו, אני עובר עליהן בקיצור נמרץ. קודם כל, הכלל הזה צריך לעבוד על כל ציבור שהוא. דהיינו, אני לא מגביל את מבנה העדפות של הציבור. זה התכונה שנקראת תחום בלתי מוגבל. התכונה השנייה, זו תכונת העקביות עליה דיברתי כשדיברתי על פרדוקס הבחירות של קונדורסה. דהיינו, אומר
אירו רצוי שיחס העדפה החברתי יהיה עקבי במובן זה שאם A עדיף על B ו-B עדיף על C, אז A גם יהיה עדיף על C. זו התכונה השנייה. התכונה השלישית היא מאוד מתקבלת על הדעת. אם כל הציבור מסכים שבין שתי אפשרויות A ו-B, A היא הטובה יותר, הכלל צריך לתת ביטוי לך ולקבוע שהציבור מעדיף את A מ-B. נראה מאוד מאוד סביר. זה P, עיקרון פרטו. התכונה הבאה גם נראית מאוד סבירה, היא דיקטטוריות. דהיינו, לא קיים פרט שהעדפות שלו קובעות תמיד את העדפות החברתיות. זה לא נראה רצוי. והתכונה החמישית והמסובכת ביותר, זו התכונה שנקראת אי תלות באפשרויות לא רלוונטיות. והיא דורשת שכשמדובר בהעדפה חברתית בין שתי אפשרויות, לצורך הקביעה מי מהשתיים היא הטובה יותר, ניקח בחשבון, כמו במקרה של כלל רוב, רק את העדפות של כל הפרטים שנוגעות לאותן שתי אפשרויות. דהיינו, מה הם חושבים ביחס לאחת מהאפשרויות האלה ואיזושהי אפשרות שלישית, רביעית, חמישית או מאה, לא שייך. זו האי-תלות. תכונה קצת יותר חזקה. ומה מוצא אירו? אירו מוצא את התוצאה מביכה מאוד. כל אחת מהתכונות האלה נראית סבירה. האחרונה נראית קצת חשודה, אבל האחרות נראות מאוד מתקבלות על הדעת. מוצא אירו משפט בלוגיקה, שלא קיימת שום דרך לעבור מפרטים לציבור באופן שכל חמשת התכונות מתקיימות, או בניסוח חילופי, שקול מבחינה לוגית. אם כלל המעבר מקיים את התכונה של תחום בלתי מוגבל, יהודי, טרנזיטיביות, T, פרטו, אחידות דעים, P, ואי תלות באלטרנטיבות לא רלוונטיות, IIA, אז הוא חייב להיות הכלל הדיקטטורי. מישהו שם דיקטטור. זה גרם לגל של ניסיונות להתמודד עם המשמעות של הדבר הזה, וזו גם סיבה רצינית שהבן אדם קיבל פרס נובל, כי עד אז לא קונדורסה ולא בורדה ולא דולסון ולא אף אחד לא העלה על דעתו לתקוף את הבעיה מה הכלל הרצוי בדרך אקסיומטית כזו ולבשר לציבור שמתעניין בנושא, חבר'ה, אין צ'אנס, כי לא קיימת אפשרות לעמוד בקריטריונים הללו. אז השאלה היא, מה כלל הבחירה הקבוצתי הראוי? נסכם. בדמוקרטיה לא ניתן לרצות את קונדורסה ולהבטיח בחירה. דהיינו, במונחים של אירו, לא קיים כלל אגרגציה שהוא דמוקרטי. הוא מקיים אחידות דעים, הוא לא דיקטטורי, שתי התכונות הללו, הוא לא מוגבל בתחולה שלו, הוא עובד על כל ציבור, והוא לא תלוי באפשרויות לא רלוונטיות, כי זה המצב עם כלל הרוב הפשוט. לא קיים, לא הכלל של קונדורסה, לא קיים אף כלל שמקיים את ארבע התכונות ומקיים גם את העקביות טרנזיטיבית. מצד שני, אי אפשר לרצות גם את בורדה, מכיוון שלא קיים כלל אגרגציה דמוקרטי שמקיים את האחידות הדעים ואת אי הדיקטטוריות, הוא לא מוגבל בתכולה שלו, שנראה משהו אלמנטרי, שהוא מבטיח בחירה, שזה דבר אלמנטרי, כי אחרת מה הועלנו? אין בחירה. אבל שהוא לא תלוי באפשרויות לא רלוונטיות. אז קונדורסה אין לו צ'אנס, וגם לבורדה אין צ'אנס. אבל בכל זאת, אם הייתי שואל האם הכלל של בורדה מכבד את קונדורסה, אז התשובה היא במובן מסוים כן. מכיוון שמה שנבחר על פי בורדה לא יכול להיות האפשרות שמנוצחת על פי קונדורסה. דהיינו שכולם מנצחים אותה. ויותר מזה, הכלל של בורדה גם לא יכול להעניק לאפשרות המנצחת קונדורסה את הניקוד הנמוך ביותר. אז רק במובן המצומצם הזה, בורדה נותן כבוד לקונדורסה. האם מה שמציע דודשסון מכבד את קונדורסה ואת בורדה? אף על פי שהוא נראה פשרה ביניהם, הוא לא מכבד לא את זה ולא את זה. מכיוון שהכלל של דודשסון יכול לבחור באפשרות שכולם מנצחים אותה. וחוץ מזה, הכלל שהוא מציע יכול לבחור באפשרות שלי הגרועה ביותר על פי הניקוד של בורדה. דהיינו, אף על פי שהוא הלך בדרך הביניים, הוא לא באמת באמצע מבחינת קונדורסה ובורדה. סוף דבר.
השאלה של הבחירה הקבוצתית הנכונה, הראויה, היא באמת אתגר להשכלה. לבורדה וקונדורסה במאה ה-18, לדודג'סון במאה ה-19, לאירו במאה ה-20, ולנו היום. אחרי שנשארנו עם כל סימני השאלה, וזה הסתיים בסימן שאלה אחד גדול, ביחס איך אנחנו משקללים ובודקים ובאיזה דרך את העדפות של הפרטים כשאנחנו מגיעים לאיזושהי בחירה ציבורית, ובאמת הגענו לסימן שאלה מאוד גדול. אז הרב דוקטור מיכאל אברהם רוצה להוסיף כאן עוד כמה וכמה סימני שאלה בבחינת המודלים האלה, ואני אציין רק איזושהי נקודה אחת כדי לתת איזושהי פתיחה לעניין הזה, והיא האם באמת השאלה של בחירה של ציבור, האם היא רק מורכבת משקלול של הפרטים בצורה כזו או אחרת, בצורה של בורדאו שעומד בפני עצמו. לדוגמה, אני נותן משהו מתוך דברי המקורות. הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח מדברת למשל על גזר דין בבית דין של מעלה, והגמרא שמה אומרת שגזר דין של ציבור, למרות שהוא נחתם, עדיין אפשר לקרוע אותו. ואת זה לומדים מהפסוק, מי כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. אבל לעומת זאת, אצל היחיד אומרת הגמרא שזה לא ככה. בזמן שגזר דין נחתם, אי אפשר לקרוא אותו. הזמן היחיד שבו אפשר לקרוא לקדוש ברוך הוא זה דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב, שזה בעשרת ימי תשובה. ומסבירים המפרשים שם שבעשרת ימי תשובה באמת עדיין זה לא נחתם, לכן אפשר לקרוא. אבל אחרי שזה נקרא, אז כבר, אחרי שכבר זה נחתם, סליחה, אי אפשר לקרוא את זה. אז האם באמת העובדה של הציבור יש איזושהי מעלה שלכן אפשר לקרוא את גזר הדין שלהם, האם היא רק נובעת מכוח העובדה שיש שם אוסף של עוד הרבה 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 פרטים? זה העניין, זה לחץ של הרבה הרבה פרטים שמאפשר את הקריאה של גזר הדין, או שמה באמת הציבור זה איזשהו מין משהו חדש, משהו אחר? אז כמובן שהשאלה הזאת היא שאלה שהיא מאוד מאוד רחבה, אני רק מציג בזה איזושהי פתיחה לדברים של הרב מיכאל אברהם. בבקשה. טוב, שלום. מה שאני רוצה לעשות זה בעצם אוסף של כמה הערות, לא לדון בנושא אחד באופן מקיף, אלא להציע כמה הערות סביב הנושאים שהציג פרופסור ניצן, ועוד קצת שגם הספקתי לקרוא בספר שלו, ודרך זה לראות אולי מגבלות של סוג הטיפול הזה, אולי תוספות שצריך לעשות. חלק מהדברים ודאי גם נעשו ואני לא מכיר, אבל אני חושב שיש פה כמה נקודות ששוות פיתוח. טוב, נקודה, בעצם אני אחלק את זה לשלוש הערות בסיסיות אל הדברים שלי. נקודה הראשונה, הוזכרה ברמז נדמה לי בדברים ששמענו קודם, הייתה איזושהי הנחה שפתחה את הדיון שיש פה מטרה משותפת לכל הציבור. כי אם הוויכוח הוא על המטרות, אז קשה מאוד להציע מדד איך בכלל לבדוק האם פונקציית האגרגציה מוצלחת או לא. אנחנו צריכים לבדוק אותה לאור השוואה בין האפשרויות, איך אנחנו מגיעים אל המטרה. אבל אם יש לנו ויכוח מהן המטרות, אנחנו צריכים איזשהו כלל אחר שיגדיר לנו את המטרה של הקולקטיב במונחי המטרות של הפרטים. לדבר הזה יש ביטוי הלכתי מעניין, שהרבה פעמים אולי לא שמים לב אליו. זה יחזיר אותנו אולי לקונדורסה אפילו. יש כלל שחז"ל לומדים, הפסוק אחרי רבים להטות. אחרי רבים להטות בדרך כלל לומדים ממנו את העיקרון שהולכים אחרי הרוב. זאת אומרת, אם יש חילוקי דעות בפורומים כאלה או אחרים, בבית דין או בפורום אחר, אנחנו הולכים אחרי הרוב. כל זה עבד עם השלכות שונות ויש לזה פיתוחים שונים עד המאה ה-11 נדמה לי, משהו כזה. במאה ה-11 התחילה להיווצר תופעה חדשה או ייצור חדש נוצר, וזה הייצור של קהילה. היא הייתה קיימת עוד קודם, אבל הרבה מאוד דברים משמעותיים השתנו.
עד אותה תקופה, פחות או יותר, הקהילות עבדו תחת איזושהי מטריה ממלכתית. אז הייתה, כמו שיש שלטון מוניציפלי, תחת איזו מטריה של שלטון ממלכתי, אז היה כמובן שלטון מוניציפלי בעיר, בקהילה, כל דיין, כל בית דין ינק את כוחו מאיזשהו בית דין גדול שיושב בלשכת הגזית בירושלים, כך שהיה איזשהו מבנה היררכי שבקצוות, בחלק התחתון, כמובן יושבים גם מוסדות מקומיים. כשהעם מתחיל להתפזר, אז נוצר מצב שהחלקים התחתונים האלה הם פתאום עצמאיים, אין המעטפת שעטפה אותם נעלמה. כשיש איזושהי קהילה שמחליטה לעשות משהו והיא יושבת בספרד או במרוקו או בצרפת או אני לא יודע מה, אין איזשהו מוסד מעליה שיגיד לה צדקת או לא צדק, יבטל את החלטותיה, יאשר את החלטותיה. היא חיה כמשהו עצמאי. ואז בעצם מושגי הכלל עוברים איזושהי פרקטליזציה. זאת אומרת, איזשהו, כל כלל כזה קטן בעצם הופך להיות כלל ישראל בזעיר אנפין. עכשיו, מה שקרה במצב ההוא קרה דבר מאוד מעניין. נדמה לי שאלון שם לב לנקודה הזאת בספר שלו, כשהוא מדבר על המשפט העברי. התעוררה שאלה איך לקבל החלטות בקהילה. ובאופן הפשוט, מיד הלכו לכלל של אחרי רבים לעטות. לא כך מיד בעצם, אבל היה איזשהו תהליך, והלכו לכלל של אחרי רבים לעטות עם ויכוחים כאלה או אחרים. אבל הכלל אחרי רבים לעטות לא בהכרח ישים לסיטואציה הזאת. וזאת מהסיבה הפשוטה שאחרי רבים לעטות, לפחות לפי הפרשנויות המקובלות, אחרי רבים לעטות שנאמר בבית דין, בבית דין, הרוב מטרתו להשיג, להיות הכי קרוב לאמת, במונחים שקונדורסה דיבר על דמוקרטיה כמכשיר שייתן לנו את התוצאה הרצויה בהסתברות הגבוהה ביותר. כן? יש לנו איזושהי תוצאה רצויה נתונה, עוד פעם, פה נכנסה בדיוק ההנחה הזאת, שלכולנו ברורה מטרה, כולנו רוצים להגיע לנמל הבית, או כולנו רוצים לממש משהו מסוים. יש רק חילוקי דעות איך עושים את זה. אז קונדורסה אומר, בסדר, במקום שבו נלך אחרי כלל הרוב, אנחנו נקבל בהסתברות מאוד גבוהה את התשובה הנכונה. אבל במצב שאנחנו נמצאים בקהילה, אז יש פתאום סיטואציה חדשה לחלוטין, כי אנחנו לא נמצאים במסגרת של בית דין. מה זה אומר? אז אני אציג את זה דווקא דרך טיעונים או דיונים שעולים יותר רלוונטיים היום, או עולים יותר היום, או בשנים האחרונות, או במאות שנים האחרונות. כאשר אנחנו מדברים על רוב, הליכה אחר הרוב בבחירות דמוקרטיות רגילות, אז הליכה אחר הרוב זוכה להרבה ביקורות. אחת הביקורות כלל המומחה, כן? למה שהמומחים לא יקבעו? למה שהאינטליגנטים לא יקבעו? נמדוד ה-IQ, ועד כמה לא נכנס עכשיו לכל המוקשים של העניין הזה, אבל נגיד שיש לנו איזשהו מדד מי יותר חכם, מי יותר אינטליגנטי, מי יותר מומחה, לא משנה כרגע, וניתן או משקל לדעות השונות, ככל שאתה יותר אינטליגנטי או יותר מומחה, יהיה לך משקל, כמו בורדה נגיד, או אפילו נקצה, ניתן את ההחלטה לאיזשהו פורום של מומחים, או פורום של חכמים, כן, שלטון הפילוסופים. מה מעלים כנגד הביקורת הזאת? לכאורה זה מוביל אותנו לתוצאה טובה יותר בדרך כלל, ככה לפחות התחושה. שהיכולות לא שוות, כן, אם היכולות שוות, אז זה המשפט קונדורסה, אבל אם היכולות לא שוות, אז לכאורה המומחים יגיעו לתוצאה טובה יותר. מה ההתנגדויות? אז התנגדות אחת היא טכנית, אומרת אולי תהיה עריצות הרוב. סליחה, עריצות החכמים, לא עריצות הרוב. עריצות החכמים, זאת אומרת, אז החכמים בעצם, מי אמר שהם ירצו לטובת הציבור? זה חלק קטן מהציבור שהוא יקדם את האג'נדה שלו, את הרצונות שלו, לכן אסור להפקיד את היכולת להכריע בידי חלק קטן של הציבור. פשוט בגלל חשש טכני, נכון שזה יוביל לתוצאה טובה יותר אם הם יפעלו עניינית, אבל מי אמר שהם יפעלו עניינית? טענה אחרת אומרת מי אמר שיש מומחים. עם זה אפשר ללכת כמובן רחוק מאוד, עד כדי מי אמר שיש אינטליגנטים גם. זאת אומרת, כל מיני ביקורות לגבי מבחני IQ, או בכלל מושג האינטליגנציה מאוד פופולרי לבקר אותו גם היום. אלה שתי ההתנגדויות המקובלות, אבל נדמה לי ששתי ההתנגדויות האלה מפספסות את הנקודה. הן מפספסות את הנקודה בגלל שהן מניחות, כמו המבוקרים על ידם,
שהרוב מטרתו להגיע להחלטה הנכונה ביותר. והשאלה, מה התהליך שיבטיח את ההחלטה הנכונה ביותר? אבל הרוב הדמוקרטי לעניות דעתי מבוסס על הנחה אחרת. הוא מבוסס לא על הרצון להגיע להחלטה הטובה ביותר, אלא על הזכות שיש לכל פרט ליטול חלק בהחלטה. וגם לטעות. זאת אומרת, כשאני דורש לעצמי זכות בחירה, גם אם אני לא גדול האינטליגנטים, אני לא אומר את זה בגלל מה שקונדורסה הציע. כי אם תשתפו גם אותי, תגיעו לתוצאה הטובה או המיטבית בהסתברות גבוהה יותר. יכול להיות שזה לא נכון, כשהיכולות לא שוות. אבל אני דורש שתהיה לי השפעה בדיוק כמו לחכמים. אני חבר בחברה הזאת, ויש לי זכות להשפיע על דרכה בדיוק כמו החכמים. שלא לדבר על מצב שבו יש לנו ויכוח על המטרות. אם אין לנו ויכוח על המטרות וכל השאלה זה רק איך להגיע עליהן, עוד יש מקום לדון. אבל במקום שבו יש לנו ויכוח בכלל על המטרות, מה הערכים שינחו אותנו? שמה כבר באמת למה שתהיה עדיפות לחכם על הטיפש, או למומחה על הלא מומחה. אז לכן בעצם, ברגע שאנחנו מדברים על רוב, כלל רוב שמבוסס לא על שיקול סטטיסטי, איך אני אגיע, או הסתברותי, איך אני אגיע להחלטה המיטבית בהסתברות הגבוהה ביותר. אלא להנחה הפשוטה שיש רוב לכל אחד מהחברים בציבור ליטול חלק בהחלטה. כאן כבר אי אפשר לבקר את זה בשום צורה. אין דרך להעלות פה התנגדות של תן למיעוט להחליט, למיעוט החכמים להחליט. וזה גם לא רלוונטי, גם אם הם לא מושחתים והם אנשים צדיקים והם יפעלו עניינית, זה לא משנה כלום. עכשיו, מה קורה, אני חוזר למאה ה-11, מה קורה כשאנחנו מגיעים להחלטות